ריבון העולמים, אתה ציוויתנו להקריב קורבן התמיד במועדו ולהיות כהנים בעבודתם ולווים בדוכנם וישראל במעמדם, ועתה בעוונותינו חרב בית המקדש ובוטל התמיד, ואין לנו לא כהן בעבודתו ולא לוי בדוכנו ולא ישראל במעמדו. ואתה אמרת ונשלמה פרים שפתנו, לכן יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שישיח שפתותינו. זה חשוב ומקובל ומרוצה לפניך כאילו הקרבנו קורבן התמיד במועדו ועמדנו על מעמדו, ונאמר ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני אדוני, וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב, ונאמר זאת התורה לעולה למנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים. אנא בכוח גדולת ימינך תדיר צרורה, גבר רינת עמך סגבנו תהרנו נורא, נא גיבור גורשך ודך כבבה שמרם, ברכם תרם רחמי צדקתך תמיד גם לב, חסיד קדוש ברוב טובך נהל עבדתך, יחיד גאה לעמך בני זוכרי קדושתך. רבי ישמעאל אומר ב-13 מידות התורה נדרשת, מקל וחומר מגזרה שווה מבניין אב וכתוב אחד ומבניין אב ושני כתובים, מכלל ופרט, מפרט וכלל, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כן הפרט, מכלל שהוא צריך לפרט ומפרט שהוא צריך לכלל, לכל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל ללמד, לא ללמד על עצמו יצא אלא ללמד על הכלל כולו יצא, לכל דבר שהיה בכלל ויצא לטעון טוען אחר שהוא כעניינו יצא להקל ולא להחמיר, לכל דבר שהיה בכלל ויצא לטעון טוען אחר שלא כעניינו יצא להקל ולהחמיר, לכל דבר שהיה בכלל ויצא לידון דבר החדש אי אתה יכול להחזירו לכללו עד שיחזרנו הכתוב לכללו בפירוש, ודבר הלמד מעניינו ודבר הלמד מסופו, וכאן שני כתובים המכחישים זה את זה עד שיבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם. יהודה בן תימא אומר ואז כנמר וקל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים, הוא היה אומר אז בנים לגיהנם ובוש בנים לגן העדן. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שתבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך לעשות חוקי רצונך ולעבדך בלבב שלם. אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, גבר רינת עמך סגבנו תהרנו נורא, נא גיבור גורשך ודך כבבה שמרם, ברכם תרם רחמי צדקתך תמיד גם לב, חסיד קדוש ברוב טובך נהל עבדתך, יחיד גאה לעמך בני זוכרי קדושתך. שוועתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות.